אז ברוכים הבאים. מי שזה פעם ראשונה שלו, המפגשים האלה נערכים כל חודש, יום ראשון השני של החודש. המטרה שלהם זה בעצם פשוט לעבוד בצורה משותפת על קוד פתוח. יש פרויקטים עם מנטורים שעוזרים למשתתפים חדשים להיכנס לעניינים בפרויקט, יציגו את עצמם בהמשך. וחוץ מזה יש אותי שמסתובב פה ויכול לעזור לאנשים שלא מצאו איזה פרויקט, ככה קצת לקבל כיוון. יש פה עוד אנשים שאני בטוח ישמחו לעזור לכוון אנשים חדשים, אנשים שרוצים לבוא ולעבוד על הפרויקט שלהם בסביבה משותפת. המטרה זה גם ליצור מפגשים שהם חוזרים על עצמם, של פרויקטים שנפגשים כל חודש ועובדים ביחד על אותו פרויקט. ואיזושהי הרצאה שהיא מעשירה לכל מפגש כזה. זהו, אז ברוכים הבאים, תודה שבאתם. היום יש לנו הרצאה על מפת מסלולי טיולים ישראלית, פרויקט שהראל תכף יספר עליו וגם ישמח למשתתפים בהמשך. זהו, תהנו, תודה לסולוטו שמארחים אותנו. זה כבר אין בעיה לשים. לא התכוונתי למנה. איזה קהל יפה. טוב. אז אני רוצה לקחת אתכם רגע אחורה לשנת 2012, קצת מזמן. אז מזל שזה לא קרה, בסדר, זה הנבואה של המאיה שלא התגשמה למזלנו וכולנו עדיין פה. מה שכן קרה ב-2012 זה ש-70% מהטלפונים הסלולריים שנמכרו באותה תקופה היו של אנדרואיד, שזה נורא נחמד בפני עצמו כנתון. מה שיותר מעניין זה שאני קניתי את הסמסונג גלקסי הראשון שלי. אז אני אראל, למי שלא מכיר, אני ראש צוות תוכנה, בן 34, אני אוהב טיולים, אני אוהב אופן סורס, ואני בא ככה לספר על הפרויקט שאני עובד עליו. נסה להוריד את המיקרופון טיפה למטה כדי שמעתי לשאול עליו. אוקיי, עכשיו יותר טוב? כן, תודה. אני קצת מתרגש, זה בטח קשור לזה. אז כמו שאמרתי, אני בן 34, אני ראש צוות תוכנה בחברת נובה, גם אנחנו מגייסים אם מישהו בא לו, אבל זה ככה פרסומת סמויה שלא שמתם לב אליה. וב-2012 באמת, כשהיה לי את הסמסונג גלקסי הראשון והחדש שלי, אז רציתי בעצם לשלב בין טיולים ובין תוכנה, אבל לא היה שום דבר טוב אז, בסדר? עכשיו, מי שלא מכיר כל כך טיולים ומפות טיולים ואת כל הז'אנר הזה, אז אני יכול בעצם להקביל לכם למה שאתם מכירים היום מהתקופה שלפני Waze, אוקיי? אז היה מפת סימון שבילים, מפת נסיעות, מפת עירוני כזה, שאתה יכול לשבת בבית, לתכנן מסלול, ואז אתה צריך לזכור אותו בעל פה, כי בזמן נהיגה לא ממש אפשר להסתכל על זה, ואז אתה יוצא מהבית, עולה לאוטו, שוכח את הנתיב, מתברבר, חונה בצד, פותח את זה בחזרה, מסתכל, קיצר, משהו אסון, בסדר? אז זה היה בערך המצב ב-2012 בכל מה שקשור למפות טיולים. ואמרתי, טוב, אז ואז היותי מתכנת קטן וצעיר, אמרתי, מן, אז בוא נעשה, לא, בשביל מה אני מפתח? וזה מה שעשיתי, בסדר? התחלתי לשוטט באינטרנט, לחפש פתרונות לנושא של מפות טיולים. והלכתי לכל מיני פורומים ומצאתי איזושהי תוכנה שנקראת מפריטי והתחלתי לעבוד איתה ורציתי קצת לשפר את הביצועים שלה, אז נכנסתי לכל מיני פורומים וקראתי והתחלתי לשאול שאלות ושם פגשתי את זאב, שהשותף שלי שיושב פה בקהל, וביחד ככה התחלנו להניע את הפרויקט הזה שנקרא Israel Hiking Map. אז המוצר הראשון שהיה לנו, זה היה בעצם, לקחנו את המפה, אפשרנו אותה להורדה באופליין, ועל ידי איזושהי אפליקציה שכבר הייתה קיימת, הנגשנו אותה למי שרצה, ופרסמנו קצת
קצת בפורומים של מטיילים, קצת בפורומים של ג'יפאים, קצת בפורומים של אנדרואיד, שאז היה יחסית הדבר הבא. והדרופבוקס הזה נחסם. אז הבנו שעשינו משהו יחסית טוב, והתחלנו לקחת את המוצר הזה הלאה. אז הדבר הראשון שאפשר להבין מזה זה שהצלחתי במשימה שלי, הצלחתי להשיג את זה שאין לי מפת טיולים על הפלאפון, וזה כבר התחלה טובה. והמשכנו, וזה תצלום של האתר בערך מ-2014. לא היו בו עוד הרבה דברים, הוא היה מאוד מאוד ראשוני, אבל רצינו להנגיש אותו גם לכל מי שגולש באינטרנט, וזה בעצם האתר. עם הזמן הרחבנו, הוספנו ליכולות, שיפרנו את המפה, נתנו אפשרות לתכנן מסלולים, ואז פגשנו את גיא. וגיא אמר לנו, גיא בתור רוכב אופניים, אני הולך רגל, גיא יושב לנו פה גם, כל הצוות החליט לכבד אותי בנוכחותו. גיא רוכב אופניים, אני אוהב לטייל ברגל, זאב אוהב לטייל בג'יפ. בין שלושתנו יש לנו ככה ראייה יחסית רחבה של כל מה שקשור ליציאה לשטח ואוטדורס וכן הלאה, והוא אמר, חבר'ה, המפה שלכם נחמדה, אבל לרוכבי אופניים זה לא מספיק טוב. אז הוא בעצם לקח ובנה בעזרת התשתיות שלנו מפת אופניים, וזה מה שרואים בעצם פה, וזה היה המפה השנייה שעשינו. המשכנו ועשינו כל מיני שיתופי פעולה עם כל מיני גופים, עם שביל הוודיות של חיפה, יצרנו להם איזושהי מפה, עם אפליקציה שנקראת אוף-רוד, באמת בשביל להיות בשטח, עם מסלולים של קק"ל. בקיצור, עשינו הרבה שיתופי פעולה, והיום בערך בחודש נכנסים 20,000 משתמשים לאתר. כל זה טוב ויפה, וזה אחלה פרויקט ואני מאוד מאוד אוהב אותו, אבל לא באתי לדבר רק עליו, באתי לדבר על כל מה שקשור לאופן סורס סביבו. אז אני הולך לדבר על שלושה דברים, ובתור מי שעושה את זה בלילות, וככה בחינם, והכל כזה בהתנדבות, וממש ממש לכיף, אז בפרויקט הזה השתמשנו בכל מה שאפשר להשתמש שהוא חינם, באמת בכל דבר חינם שרק היה אפשר, ואני קטלקתי את זה לשלושה חלקים, דברים שהם חינמים שהם closed source, דברים שהם חינמים שהם open source, ודברים שהם חינמים שהם open data, ואנחנו עכשיו נדבר על שלושתם. אז בהקשר של closed source, בעצם תוכנה שהקוד שלה, שאין לנו את הקוד שלה, וזה התוכנה של הציור מפות שלנו, אז היא תוכנה מאוד מאוד חזקה ומאוד מאוד טובה, ויש לה הרבה הרבה מאוד יכולות והיא אחלה, אבל באיזשהו שלב המפתח שלה אמר לנו, חבר'ה, אין לי זמן להתעסק עם זה, ויש לי דברים אחרים לעשות, וזה גם ככה לא הדייג'וב שלי, אז כאילו ביי. ובעצם נתקלנו עם תוכנה שאין לנו כל כך איך לתקן בבאגים ואין לנו יכולת להוסיף פיצ'רים, וזה מאוד מאוד בעייתי, וכתבנו המון המון תשתיות וקוד סביב התוכנה הזאת, שהיום להמיר אותה בתוכנה אחרת, אופן סורס או משהו אחר, זה עלות מאוד מאוד גבוהה ולא טריוויאלית, וזה משהו שצריך לזכור בהקשר של דברים שהם עם קוד סגור. אז זה הקוד סגור. אז הקוד פתוח באמת, וזה חלק מהמפגש פה, זה דבר מאוד מאוד יפה. קוד פתוח, אפשר לשתף, אפשר להעתיק, אפשר לשחרר, אפשר להחזיר למי שכתב אותו, וזה אחלה. באמת, באמת, אני ממש, ממש, ממש אוהב את כל הקונספט של קוד פתוח, אבל צריך לזכור כמה דברים שמשתמשים בספרייה שהיא קוד פתוח, וזה בראש ובראשונה, זה שהקוד הזה רץ אצלכם, אם זה באפליקציה, או אם זה בשרת, או אם זה באתר, זה קוד שרץ אצלכם, ואין שום דרך להסתכל על זה בצורה אחרת. אם יש באגים, זה באגים אצלכם. אם צריך להוסיף פיצ'ר, זה פיצ'ר שאתם חייבים, ולא בהכרח מי שכתב את זה חייב. ולכן מאוד חשוב לזכור בהקשר של קוד פתוח, זה העובדה שאתם חייבים להכיר את הקוד. אם לקחתם ממישהו קוד פתוח, אתם צריכים להכיר את הבאגים פה, את הבאגים בו, להיות מסוגלים לפתור באגים בו, להיות מסוגלים להוסיף פיצ'רים. והשתמשנו בהרבה הרבה קוד פתוח, בהמון המון ספריות, ואני יכול להגיד לכם שמהניסיון שלי, כמעט לכל אחת מהספריות האלה, או הוספתי פיצ'ר, או פתרתי באג, או פתחתי טיקט, כדי להגיד להם, תשמעו, יש באג פה ושם, בואו, תנסו לשחזר אצלכם, זה חשוב, וכן הלאה. הנושא השני שצריך לזכור עם קוד פתוח, זה שהרבה מהאנשים שכותבים קוד פתוח, הם כותבים את זה לעצמם, או כתחביב, כמשהו שהוא לא בהכרח מסחרי.
ובהקשר הזה צריך לקחת בחשבון שהרבה פעמים גם אין QA. האתר שלנו שרץ ורץ כבר הרבה זמן, אף אחד לא עושה לו QA. אני בודק את הדברים לפני שאני מעלה אותם, אבל אתם יודעים, הבדיקות שלי, כמו הבדיקות של כל המתכנת, הן מאוד מאוד גרועות. וחשוב לקחת את זה בחשבון, ולכן הנקודה בהקשר לזה שהקוד הזה הרבה פעמים לא בדוק, זה שצריך לקחת ולפתוח טיקט ולהודיע למתכנתים האלה שלפעמים יושבים בלילות עם עצמם, שיש להם בעיה, ואז הם ידעו והם יטפלו, וזה יכול באמת להועיל לכולם. זה הנושא של אופן סורס, והנושא האחרון של ההרצאה הזאת, שהוא נושא קצת יותר ארוך, אני מקווה שאתם עדיין איתי, זה הנושא של אופן דאטה, בסדר? אז אנחנו משתמשים באיזושהי תשתית אופן דאטה שנקראת אופן סטריט מאפ, זה מידע גיאוגרפי על כל העולם, פתוח, כולם יכולים לערוך, כולם יכולים לשנות, להוריד, יש דאטאבייסים שלמים שאפשר לקחת אליכם ולעשות עליהם הרבה הרבה משחקים. ואפשר להקביל את זה למה שרובכם אני מניח מכירים, זה כל הנושא של ויקיפדיה. אוקיי, ויקיפדיה זה גם מידע פתוח, את הדאטאבייסים שלהם אפשר להוריד, אפשר לעשות עליהם קוויר, אפשר לעשות כל מיני חיפושים. והנקודה החשובה באופן דאטה, שלדעתי חשוב להדגיש, זה הנושא של האיכות, אוקיי? ואני אתן לכם דוגמה שאני מאוד מאוד אוהב לתת על ויקיפדיה, אוקיי? זה הערך של שלמה עידוב בויקיפדיה, אוקיי? אם תסתכלו בפינה, אני מסתיר קצת, אבל בפינה פה, זה לא שלמה עידוב, בסדר? זה חבר מאוד מאוד טוב שלי שקורא לו מתן אוריאן, שכל החיים אמרו לו שהוא דומה לשלמה עידוב. אז הוא לקח את זה באמת צעד אחד קדימה, והוא צילם את עצמו, נכניס את זה לפוטושופ, שם על זה קצת מסכות כדי שיראה ישן, והעלה את זה לויקיפדיה, זה כבר כמה שנים טובות שם, וכנראה שלאף אחד לא מספיק אכפת, או לא מספיק יודעים שזה לא תמונה של שלמה עידוב, וזה אחת הנקודות היפות לדעתי והמעניינות בכל מה שקשור לאופן דאטה, זה שזה מידע שהוא יכול להיות בחלקו לא אמין, ואני לגמרי בעד חוכמת המונים וזה לגמרי אחלה, אבל צריך לקחת את זה בחשבון. וצריך לקחת את זה בחשבון שכותבים קוד סביב מידע כזה, הוא צריך להיות הרבה יותר הגנתי. זאת אומרת, הוא חייב לקחת בחשבון שיש טעויות, שיש דברים לא נכונים, ולא להתעלם מזה, ובהחלט לקחת את זה בחשבון, זה מאוד מאוד חשוב. נקודה אחרונה של אופן דאטה וקצת של המצגת הזאת, זה הנושא של קוראים מול כותבים. אז בדרך כלל יש לנו המון המון קוראים, ואין לנו הרבה כותבים, זאת אומרת, גם עורכי ויקיפדיה וגם האנשים שעורכים את אופן סטריט מאפ הם קבוצה יחסית קטנה מתוך כל מי שמשתמש במידע הזה. וזה לפעמים מאוד מאוד קשה לקחת את הקהילה ולעודד אותה לערוך, כי זה בפועל מה שמעלה את האיכות של המידע ואת הכמות שלו. וזה בעצם מה שאנחנו די עושים פה בכל הנושא של אופן סורס, אנחנו באים להקל על הרף הראשוני הזה של להתחיל ולערוך. וגם אנחנו בהקשר של אופן סטריט מאפ, אז עשינו איזשהו מפגש לפני בערך חצי שנה לדעתי, אולי קצת יותר, והזמנו כל מיני אנשים למפגש הזה של אופן סטריט מאפ, והראינו להם איך להיות עורכים מתקדמים, ואיך למפות יותר נכון, ואיך לתרום יותר בקלות. ושוב, זה ממש ממש בדומה למה שאנחנו עושים פה, וגם קצת להתחבר ולהכיר את הפנים אחד של השני בקהילה. אז אם נסכם ככה מה שעברנו בהרצאה היום, ואני מודה שזו הרצאה קטנה ושזה שקר קצת מצחיק בסוף, כי הוא מסכם מה שהרגע דיברנו עליו, אבל בסדר, לא נורא. אז דיברתי קצת על האתר ועל איך הוא התחיל ומאיפה הוא בא ולאן אנחנו קצת רוצים לקחת אותו. דיברנו על הנושא של קוד סגור ועל זה שיש לו בעייתיות. דיברנו על הנושא של קוד פתוח ועל היתרונות שלו וגם על הדברים שחשוב לקחת כשעובדים קוד פתוח. ודיברנו על אופן דאטה באמת ועל הבעייתיות במידע ועל הדברים שרלוונטיים לאופן דאטה. הדבר אחד והאחרון שאני רוצה שתיקחו באמת מההרצאה הזאת, ובאמת זה דבר שהצליח בנשמה, אבל הייתי שמח אם יותר ויותר אנשים היו עושים את זה, ובאמת דבר אחד שאני רוצה שתיקחו, זה שזה לא פתוח עד שלא פתחתם בעיה. תודה רבה. שאלות? כן. דיברת על זה שהתשתית מחוות היא פחות סביר.
אז אני אחזור על השאלה, כי פעם ראיתי הרצאה, וזה ממש חשוב שלא שומעים את זה. השאלה הייתה מה אנחנו הולכים לעשות עם העניין שהתשתית של המפות היא קוד סגור, ובעצם יש לנו בעייתיות עם זה. אז אין הרבה איך להתחמק מזה, אנחנו כנראה נצטרך להחליף את זה, או לשכנע את המפתח שייתן את הקוד ויעביר אותו להיות קוד פתוח. כן. רציתי לשאול על האתגרים שלכם עם הקהילה בארץ מבחינת קהילה של משתמשים מול קהילה של מפתחים. איזה אתגרים זה מצמד? זאת אומרת, אמרת 30,000 משתמשים באפליקציה, באתר, וארבעה מפתחים, סופר נכון? מה באמת האתגרים שזה? אז השאלה הייתה, מה האתגרים בעצם של ה... יחס בין הכמות של אנשים שמשתמשים לעומת הכמות של המפתחים. אז האתגרים הם אתגרי פיתוח רגילים, זאת אומרת, אנחנו מעט מאוד אנשים ויכולים להיות הרבה הרבה בקשות, ואנחנו מספיקים את מה שאנחנו מספיקים, ואנחנו מנסים לעודד אנשים לתרום, וחלק מזה זה באמת העובדה ששמנו את הקוד כקוד פתוח, במטרה לעודד עוד אנשים לבוא ולתת מעצמם לפרויקט הזה. אתה יכול קצת לפרט על הצד הטכני, של מה, איזה כלים אתם משתמשים, שפות. אוקיי, אז השאלה הייתה אם אני יכול להרחיב קצת על הצד הטכני. אז אנחנו, אני בא מהעולם של דוטנט, ולכן היה לי מאוד מאוד קל ואינטואיטיבי לקחת את הסרבר סייד שיהיה כתוב בדוטנט, ולכן כל הצד שרת ברובו הוא דוטנט. יש לנו עוד חלקים שהם, שלקחנו מאופן סורס כמו GraphHopper, שזה התשתית ניווט, ו-Elasticsearch, שזה התשתית דאטאבייס שהם כתובים בג'אווה. כל הקליינט סייד שלנו כתוב באנגולר 5. יש לנו עוד כל מיני סקריפטים סביב המפות שכתובים בפייתון. ובעצם השתדלנו שכל סביבה שאנחנו כותבים בה היא מתאימה לכלי שאיתו אנחנו עובדים. אם זה מפריטיב, אז בשביל לכתוב סקריפטים מפריטיב צריך פייתון, וסרבר סייד היה לי נוח בדוטנט, וקליינט סייד, אני לא חושב שיש שאלה עם מה כותבים היום. קליינט סייד זה בהכרח CSS, HTML וג'אבסקריפט. ואם אנשים רוצים להצטרף אליכם לצד הפיתוחי? אז אם אנשים רוצים להצטרף אלינו לצד פיתוחים יותר מוזמנים, אנחנו פה. אני השקעתי הרבה מאמצים בלכתוב כל דבר שצריך בשביל להיות מסוגלים להתחיל את הפרויקט, ובעצם כאילו ללחוץ כמה שפחות כפתורים בשביל שיהיה לך איזשהו אתר שאפשר לעלות ולראות אותו בעיניים. וזה כמובן הכל בגיטה, ואפשר לקרוא את זה ואפשר... בתקווה יחסית בקלות, שוב, כל אחד והקלות שלו, להיכנס לזה, וכמובן שאנחנו נשמח אם עוד אנשים יתרמו, ואנחנו גם פה כדי להסביר איך לעשות את זה. איפה אתה אוהב לטייל? בכל הארץ, אני אוהב לטייל בכל הארץ, איפה אני אוהב לטייל הייתה השאלה, אני אוהב לטייל בכל הארץ, בעיקר בצפון, שם נולדתי ולשם אני מתחבר יותר. אבל היום ובזמן האחרון זה נהיה מאוד מאוד, לפחות לי מאוד מאוד כיף, אני נכנס לאתר, רוב השבילים ורוב הדברים בשטח כבר ממופים, ואפשר יחסית בקלות לתכנן טיול בהתאם לאורך, בהתאם למה שאתם אוהבים, ולצאת ככה לשטח יחסית בלי הרבה דאגות, וזה לדעתי ממש כיף. מניסיון. תודה רבה.